בישראל מאוד מודאגים, כמובן גם השגריר, שגריר ישראל באום גלעד ארדן התבטא בנושא. אז השאלה היא, האם האנטישמיות הפכה לגזענות ממוסדת גם בארצות הברית? הנשיא האמריקני ג'ו ביידן גינה גם כן את האירוע הזה. בחשבון הטוויטר שלו הוא מצייץ, שיהיה ברור, לאנטישמיות אין מקום במחלקת המדינה, בממשל שלי או בשום מקום בעולם. כולנו צריכים לעמוד בתוקף נגד השנאה בכל מקום שבו אנו נתקלים בה. זה הציוץ מתורגם כמובן, של הנשיא ביידן. ועכשיו מצטרף אלינו בדיוק בעניין הזה קובי ברדה, מומחה לארצות הברית וראש תוכנית גל בשערי משפט. שלום קובי. שלום, צהריים טובים. אירוע די חריג אפשר לומר, כי הוא קורה בתוך בניין פדרלי, לא סתם על קיר ברחוב בארצות הברית. נכון, ויותר מזה, restricted area, זאת אומרת, רק אנשים בעלי גישה יכולים להגיע לשם, ואיך אומרים, יכול להיות שהאויב הוא מבפנים, מה שנקרא. כן, אירוע בעיקר חבור ביכולת להגיע למקומות שהם יחסית סטרילים, ומי שרצה להעביר מסר עשה את זה, המעלית הזאת ממוקמת באמת כמו שציינת בסמוך למשרד, שעדיין אגב לא מאויש, ואחד מהתקנים הפדרליים שעוד לא אישו, של השליח המיוחד של הממשל האמריקאי למאבק באנטישמיות. לא קבלת הפנים שציפו לה. נכון, הקודם שהיה שמונה על ידי טראמפ, השליח קר התפטר, כמו שכל הממשל הקודם התפטר, וזה עדיין תקן פתוח שממתין לשיבוץ. אבל אני חושב שקודם כל הייתה פה תגובה מאוד מהירה של הממשל, גם בלינטין, צריך להזכיר, יהודי בעצמו, שכתב בטוויטר וכתב איגרת לעובדים היהודים, שאנחנו גאים שאתם עובדים שלנו, שאתם קולגות שלנו, גם כמו שהקראת את הציוץ של הנשיא ביידן. וכן, אני חושב ש... אתה מופתע מהתגובה המהירה? אני לא מופתע מהתגובה המהירה, כמו שאני מאוד מופתע לצערי, על העלייה בווליום של האנטישמיות. תראה, בשנתיים שלוש האחרונות, התיבת מסר שדיברה או הדהדה את המסר הייתה, עלה הנשיא טראמפ, ובגלל שהנשיא טראמפ עלה, אז יש איזושהי אפשרות לתיבת תהודה של כל אותם גזענים אנטישמיים, כפי שכולנו ראינו באירועים בשרלוטסוויל, שזה בעצם האנטישמיות הישנה, הקלאסית, ה-KKK, השונאי יהודים עם ברדסטים לבנים ולפידי אש שצועדים. אבל אני חושב שבשנתיים שלוש האחרונות מרכז הכובד עבר בעיקר לברית האדומה ירוקה, שזה הברית של הפרוגרסיבים עם המוסלמים הקיצוניים בארצות הברית, שאחד מגלגלי התנופה המאוד משמעותיים שלהם זה הנושא של האנטישמיות, וכך יוצא שיהדות ארצות הברית נמצאת תחת לחץ משני הצדדים של המפה הפוליטית, הן מהצד השמאלי שלטעמי לאחרונה הרבה יותר משמעותי מאשר האנטישמיות הקלאסית הימינית, כי לראיה עובדה היא שטראמפ כבר לא נמצא, ועדיין אנחנו מקבלים את הביטויים האלה. אנחנו רואים את זה למשל גם בקמפיין של בן אנד ג'ריז, שאומנם היא לא בשליטה מלאה כבר של בן וג'רי, ששניהם יהודים, הקמפיין שלהם לא למכור את המוצרים שלהם ביהודה ושומרון. ואנחנו כן רואים אבל שמופעל עליהם איזשהו לחץ עכשיו גם בתוך ארצות הברית. תראה, יואת, אני חושב שזה קצת יותר מורכב מזה, אני אסביר גם למה. חברת בן אנד ג'ריז היא חברה שהערכים שלה הם ערכים פרוגרסיביים. היא עושה שימוש, הקלף שלה הוא קלף פרוגרסיבי, זאת אומרת קידום מסוות של מיעוטים, קהילה הגאה, שחורים וכן הלאה וכן הלאה. ומה שקרה זה שבעצם לאורך כל הזמן הזה, הם יכולים, בלי ששמו לב, ב-20 שנה האחרונות, ישראל הפכה להיות יותר ויותר מוצר רעיל לחברה שמתיימרת להיות פרוגרסיבית. זו הטבעה שבגללה מאז מבצע שומר החומות ועד לפני כשבוע שהם הוציאו את הציוץ הזה, הם פשוט פרו על ההפעלה תקשורתית, כי כל ציוץ שלהם סבל מלינצ'ינג תקשורתי וטוויטרי על איזה זה שממשיכים למכור בישראל. אז אני לא בטוח שזה אנטישמיות קלאסית, אם כי לפחות היושבת ראש של הקבוצה הזאת השמיע לא פעם ולא פעמיים הערות אנטישמיות, אבל זה משהו כזה בליל גדול כזה, זה מעין מחית כזאת גדולה כזאת של כל הסיטואציה שאנחנו נמצאים בה עכשיו,
שהיא גם מאוד בעייתית בעיני הדור הצעיר. ישראל נתפסת כמוצר רעיל, כמישהו שמדכאת, קולוניאליסטי, חומס את האדמות ואת הרכוש וכל מה שאתה לא רוצה. אז קובי, יכולנו לדבר על זה עוד הרבה זמן, אבל לצערי זמננו תם. קובי ברדה, מומחה לארצות הברית, ראש תוכנית גל בשערי משפט, תודה.